אהלן חברים, אז רציתי בכל זאת להראות לכם את ההדגמה הזאת של מרכז מסה. אז יש לי פה איזשהו מגש, וחיכוך לא זניח בכלל. כאילו אני דוחף אותו, והם עוצרים יד. עכשיו, בשאלה שלנו, זוכרים, עשינו שאלה של מכוניות וגשם, אז המים, אז יכולתי להזניח חיכוך. בהדגמה הזאת, בדרך כלל מזרימים אוויר מלמטה, וזה פשוט גורם למסות האלה לרחף ממש ממש טיפה. עכשיו, חיכוך עם אוויר במהירויות כאלה נמוכות של סנטימטרים בשנייה, זה מה זה כוח גרר זניח, כן? אז ברגע שאני אפעיל את המשאבת אוויר, המסות האלה יכולות לזוז בצורה חלקה מלא מלא מלא, ומרכז המסה של שתי המסות האלה הוא בדיוק פה באמצע, הוכחנו את זה בשיעור, הוא בדיוק ביניהן. אז לא משנה מה הדבר הזה יעשה, מרכז המסה פה איתם באמצע. מרכז מסה אנחנו מסמנים ככה. עכשיו, בגלל שיש לי שימור תנה, מרכז המסה שלי זז במהירות קבועה. תסתכלו. פעל ממש. לא משנה כמה הם זזים בצורה מוזרה, מרכז המסה זז במהירות קבועה, כן? ברור שהדבר הזה זה התנגשות לכל דבר. זה התנגשות עם חתיכת מסה, כן? בסדר? אז זה הסיפור שלנו. רגע, סובב. זה הסיפור שלנו, מרכז מסה נע במהירות קבועה, שיש לנו שימור תנה. בסדר? תנה קבוע. מעולה חברים, בהצלחה, מקווה שההדגמה עזרה. אוקיי, דבר ראשון, מרכז המסה שלנו נע כל הזמן. תחשוב, אלה שתי החבר'ה האלה, אם היה להם משקל זה, מרכז המסה היה פה, נכון? עכשיו, הוא יותר כבד. מרכז המסה מעדיף אותו, נכון? סבבה. עכשיו, הם גם נעים אחד לשני. לא יכול להיות שמרכז המסה יישאר פה והוא יעבור אותו. זה לא גניס. מרכז המסה מלכתחילה זז. אחרי ההתנגשות, בגלל שהיה לנו שימור תנה, מרכז המסה, מהירות מרכז המסה, גם נשארה קבועה. כן. סבבה, אז אמרתי, המיקום של מרכז המסה שהוא מקום סופר סופר מעניין ואנחנו נצריך אותו לעוד הרבה הרבה נושאים, אז אני מתעכב עליו כי זה חשוב עכשיו שהבסיס יהיה חזק. המהירות של איפה הוא נמצא בעולם, לאן הוא הלך לי וברח לי, כן? היא שווה הנגזרת של איפה היית וגזרתי אותך בזמן. מכל הדבר הזה, בקורס שלנו המסות לא משתנות בזמן, נכון? רק המיקום משתנה בזמן. אז מלא לא אכפת לי, זה קבוע. נגזרת של מיקום זה מהירות, נכון? ומהירות כפול מסה, מה זה? תנה. תנה. אז פה נצא לי תנה. אבל בגלל שזה היה סכום את כל התנאים האלה שיש לך, את כל הכוסות תה במערכת, כן? את כל התנה, אז זה התנה הכולל שלנו. שזה גם המסעית וגם המכונית, ומצאנו את זה כבר, נכון? מצאנו את זה לפני, אמרנו שזה אותו דבר אחרי, וזה בפרט אותו דבר פה. בגלל זה המהירות שלנו VCM קבוע. מעולה. טוב. כן. לא יודע אם מספיק את שאר הסעיפים, אבל כן. מרכז המסה נע במהירות קבועה זה כי אין תאוצה לאף אחד מהמופים? גם, זו גם נקודת הסתכלות טובה. לא, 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 בעצם זה לא קשור, זה לא קשור לזה. תראי, אם אחד הגופים היה מואץ, אז יכול להיות שהיה לך כוח שהוא לא פנימי, נכון? זה תלוי בזה, לא חיצוני, סליחה, כוח שהוא לא פנימי אלא הוא חיצוני. זה מה שצריך להנחות אותך. האם יש כוחות חיצוניים? אם יש כוחות חיצוניים, כנראה שהתנה לא נשמר ולא תוכלי להגיד דבר כזה. זה תמיד נכון. זה נכון, אם יש כוחות חיצוניים, אין כוחות חיצוניים. השאלה האם זה קבוע. אצלנו, בדרך כלל בנושא הזה זה קבוע. מסה זה משהו שהוא נכון גם אם אין שימור תנה. תמיד יהיה מרכז מסה. נכון. אז אם אין שימור תנה, אז מרכז המסה לא נע במהירות קבועה? לא בהכרח. אם יש, יכול להיות שיהיה את הבחור הזה יאכל אותו, יכול להיות שהמסה הזאת תפצה על המסה הזאת, אני לא יודע מה יש שם. אבל מה שאני כן רוצה שתקחי הביתה, אנחנו מעלים פה כל מיני סנריו אפשריים ומגניבים וזה, אבל מה שחשוב לקורס, ואני רוצה שתתמקדו בו, אם יש שימור תנה, הדבר הזה נע במהירות קבועה. גם בהנחה שאף אחת מהמסות שלי לא מתפוררת, או לא מתחילה להעמיס אנשים לרכב, כן? בסדר? מעולה. טוב, הדבר הבא שאני רוצה לעשות, זה איזשהו רענון קטן, לא דיברנו על מה עשינו פה. אנחנו ממש בסוף, אבל איזשהו רענון קטן, דיברנו על מבוא, שימור תנה, אנרגיה, מה זה מרכז מסה, את המיקום ואת המהירות. אני רוצה שנעביר את צורת ההסתכלות שלנו, את המצלמה שמתארת את התאונה, למיקום מרכז המסה. בעזרת?
כן, טרנספורמציית גלילי, לראות מה קורה שם. אז אם אני חוזר לדבר הזה, אני רוצה לשים מערכת צירים כאן. בסדר? שנע עם מרכז המסה, באיזה מהירות היא נע? לא אפס. היא נעה במהירות V חלקי 3, אוקיי, מערכת צירים הזאת. אם אני שם שם מצלמה, איך היא רואה את העולם? איך היא רואה את המסה, את המסעית מתקרבת אליה, ואיך היא רואה את האוטו מתקרב אליה? בסדר? ומה קורה אחרי ההתנגשות? אוקיי? מה? למה שהיא לא תראה? חושדת לה את העיניים, לא רואה. מה? אוקיי, אם אני שם סקייטבורד בתוך הרחבה הזאת של התאונה, אז המישהו על הסקייטבורד יצלם את התאונה והוא יראה את הדברים קצת אחרת מאשר מישהו על הקרקע, נכון? מאשר שוטר שנמצא על הקרקע, נכון? אז בחרתי את המקום הזה, הייתי יכול לבחור כל מקום שאני רוצה, אוקיי? ואני רוצה לראות איך הוא רואה את הדברים, ובואו נגיע למסקנות אנחנו בצורה מתמטית אמיתית וטהורה. כן, אז בואו באמת נתחיל בזה. אז רגע, אני מזיז את זה למעלה. טוב, אז מה שאני רוצה לשאול אתכם זה מה מהירות המסות בעיני מרכז המסה, כלומר במצלמה שנמצאת במרכז המסה. אז מה מהירות המסות בעיני מרכז המסה. אז אם יש לנו את הבעיה הזאת, נכון? נתחיל בראשון, כי זה יותר קל לראות את זה, ובגלל שזה וקטורי, זה יהיה נכון גם לאחרי ההתנגשות. אז אם אני רוצה למצוא את R1, הנה, בעיני מרכז המסה, זוכרים איך אני עושה בטרנספורמציית גלילי? קטן זו המערכת הקטנה שבה, כאן זה מי מסתכל, סימנתי את הסימון של מרכז מסה, זה לא הסימון של פצצה של חומר רדיו-אקטיבי, בסדר? זה כזה. זה עיגול שהוא מחולק לרבעים ושתיים הם באלכסון שחורים. אז זה מיקום של מסה 1, זה המיקום של מסה 2, נכון? וכאן דרך פה מרכז המסה, נכון? שזה פה, RCM. R2 ו-R1. בסדר? זה הסיפור שלי. אז איך אני מוצא את זה? בוא נעשה זה לאט ובטוח. אז R1 שלי זה הגדול הזה פחות הקטן, סליחה, פחות הקטן הזה ייתן לי את זה. סליחה. R1, נכון, R1 הגדול הזה, נכון? R1 הגדול, ראשית, זה R כזה אבל, נכון? זה כזה R, נכון? כי זה רואה את זה. זה R1, ראשית, מסתכל על 1, נכון? וזה פחות איך שהראשית רואה את ה-CM. ראשית זה זה. R גדול, CM. חבל שלא סימנתי מההתחלה כזה. מה? בואו, אני רוצה שנתקדם בשאלה. זה נכון, אתם מוזמנים לבדוק את זה, בסדר? אוקיי? אז זה מה שיש לנו. עכשיו, אותי מה מעניין? מעניין המהירות, נכון? אז זה נכון גם כלפי מהירות, אני פשוט גוזר את הביטוי, בסדר? אז הנגזרת הזאת זה מי שאני מחפש, זה V1, נכון? וזה שווה למה? אם אני עושה לפני ההתנגשות, נכון? אז מה עלו לפני ההתנגשות? איפה, מה הייתה המהירות של R1? V1, נכון? פחות VCM שמצאנו אותו, נכון? אז זה מצאנו, זה V חלקי 3 כל הזמן, לפני וגם אחרי ההתנגשות, נכון? ו-V1 שלי הוא מינוס V, נכון? זה V1 זה האוטו, הוא בא לכאן, אז אני מקבל שבעיני מרכז המסה הוא רואה, מה זאת אומרת מינוס? הוא מתקרב אליי, הוא לא מתרחק ממני, הוא בא אליי. מינוס 4 חלקי 3 V בכיוון X, נכון? זה לא הוא ועוד אני. מה? זה V1, המהירות שלו, פחות המהירות שמרכז המסה גם נע. בסדר? המהירות שלו, פחות זה, אני עוד להסתכל על זה מהמיקום, יותר קל לי. בסדר? טוב, יש לנו עוד סעיף, בגלל זה אני לא רוצה שנתעכב יותר מדי, אנחנו כבר כמה דקות אחרי הזמן. אז זה V1,
סיים לפני ההתנגשות, נכון? ומה יהיה V2? באותו אופן, בסדר? באותו אופן, זה יהיה כאן פשוט לשים את V2, שזה פלוס V, רק החלפתי את וקטור המיקום שלו, מינוס אותו סיפור, V חלקי 3, בסדר? ואני מקבל 2 חלקי 3 V. בסדר? עכשיו, אפשר לעשות את זה גם לאחרי ההתנגשות, אוקיי? פשוט להציב את המהירויות העדכניות, בסדר? בווקטורים. וכאן זה יותר פשוט, כי היה לנו רק X. ועכשיו סעיף אחרון, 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 שיש לו מסקנה מאוד חשובה שאני רוצה שתיקחו איתכם הביתה, ועם זה נסיים, זה למה שווה התנה, למה שווה התנה במערכת מרכז המסה. עכשיו, שימו לב, זה מבלבל, אוקיי? אם אמרנו מה זה תנה, זה מסה כפול מהירות. עכשיו, נגיד אני נמצא, אני רואה סקייטר והוא נוסע, נכון? הוא נוסע, יש לו איזושהי תנה. אם אני גם עולה על סקייטבורד ונוסע ביחד איתו, מה התנה שאני רואה עכשיו אותו זז? ההפרש. זה, נכון, ההפרש, אבל אם אני באותה מהירות, אין לו תנה. אין לו תנה בכלל, אוקיי? אז שימו לב שאם אני במרכז המסה, יש פה תנה, והוא יכול להישמר, אבל הוא אחר, אוקיי? זה חשוב להבין וצריך למצוא אותו. אז בוא נמצא מה התנה, אוקיי? במערכת החדשה שלנו. אז P ב-NA CN, נכון? אז זה N1 כפול V1, אבל זה V1 ב-NA המסה, נכון? ועוד M2, V2 ב-NA מרכז המסה. אז M1 בכל מערכת צירים המסה שלו נשארת אותו דבר, וזה כאן יצא לנו מינוס 4 חלקי 3 V, נכון? וכאן יש לו 2M ואת החבוב הזה, פלוס 2 חלקי 3 V. עכשיו, שימו לב למשהו ממש ממש מעניין. תנה לוקח בחשבון מין נרמול כזה של מהירות ומסה, נכון? מרכז המסה שלנו גם עושה מהירות ומסה ממוצע. אז יוצא לנו שהם בדיוק, סליחה, למה חילקתי את זה? יוצא לנו שהם בדיוק השתיים הזה מחזק אותו, והם בדיוק נהיים אותו דבר. אתם רואים את זה? אז מסקנה נוספת שאני רוצה שתבין, אז כאילו ממוצע על ממוצע. אז כאילו, ברור שזה יתאפס. אז התנה, אם יש שימור תנה, ואנחנו במערכת מרכז המסה, הוא תמיד שווה 0. וזה סופר דופר כלי נוח, אוקיי? אתם תפתרו את השיעורי בית ואתם תראו כל מיני מקרים שבהם, וואו, בוא ניקח את התנה של מרכז המסה, כי שם זה תמיד 0. בסדר? אז זו עוד נקודה שרציתי שתקבלו. בסדר? שאלות? כן. למה? נכון, מה עשינו? עכשיו, V חלקי 3 הייתה המהירות של מרכז המסה. אז אני אומרת, אז למה V מרכז המסה? זה לא V מרכז המסה כפול ה-M של הגרף? למרכז המסה אין מסה. נתחיל מזה, נכון? אין לו מסה, הוא פשוט מיקום בעולם, נכון? אי אפשר לבדוק לו תנה. אז אני שאלתי מה התנה של המערכת כולה בעיני מישהו שיושב במרכז המסה ומצלם איתה ביחד. בסדר? הוא נע ביחד, הוא לא נע ביחד איתם, הוא נע גם, בסדר? הוא נע גם, הוא לא בהכרח באותו קצב איתם, בסדר? הייתה לך גם שאלה? כן, אם התנה, אם יש שימור תנה, כן. אז הפי של... הפי מנקודת המבט, מנקודת המבט של ה-CN הוא? אפס, בסדר? למעלה זה העיגול הזה? מה? לא, אפשר לעשות את זה. פי CN, כן, אני אוהב את מה שאמרת, זה וכאן טוטל. קיבלתי. בסדר? שימו לי את המוצלח. כן. בסדר? לא קריטי, אבל... מה? לא יהיה קריטי, איפה? אני לא שומע, לא יהיה קריטי? אם אני ארשום בה למעלה או למעלה. לא, זה סימון אישי שלך. כן. מבחינה אמריקאית, אז... כאילו, הכל בסדר, הבחינה הזאת. הבחינה היא שש סעיפים אמריקאית, לא שאלות פתוחות. כן. הראיתי לכם בחינה בשיעור הראשון. בחינה אמריקאית, שש סעיפים. כן. כן, מה המצב? כן.